אז חברים, חברה שלי פה איתי, העלינו סרטון לפני איזה דקה, ועכשיו גיליתי שאני יכולה לראות מי עוקב אחריי. אז עכשיו ממש התרגשתי. דבר ראשון, תודה על כל מי שעוקב אחריי, ומי שעדיין לא עוקב מוזמן לעקוב, ואני עכשיו מחזירה עוקבים לכל מי שעוקב אחריי, ויש אפילו הוכחה. ליאן, תודה שאת עוקבת אחריי, עשיתי לך עוקב. פורטנייט, אני לא יודעת מי אתה, אבל תודה רבה, אני עוקבת אחריך גם. ודי ליאור, הנה אני עקבתי גם אחריה, אני אשכנזי לבן כמו הקיר. וואו, תודה שאתה עוקב אחריי, אבל אהבתי את השם, תודה. איתן דינוזאורים, אוקיי, אהבתי, יאללה, אני עוקבת אחרי כולם. ברווז, עקבתי אחריו, אוקיי. אמה לוי, וואו, תודה רבה. מקטקטק, מעמיק. אוקיי, תודה שאת עוקבת אחריי. גם מרום המלך, תודה, עקבתי. שי המלכה, תודה רבה. ועקבתי אחרי גם העכביש הזה. העכביש. לא, זה מרום. אוקיי, טוב. טריאנים, אוקיי, תודה שאתה או את עוקבים אחריי, תודה רבה. אדווה יהודה, תודה רבה שאת עוקבת אחריי. יוסי כהן, חברה שלי בטלפון של סבא שלה, עקבתי. מאיר אגמון, תודה שאת עוקבת אחריי, תודה רבה. אין לי כוח לקרוא את האנגלית, אז אני פשוט... שירה... איפה אני בדיוק? רגע, שירה, תודה רבה שאת עוקבת אחריי. אני עכשיו שמה לך עוקב. אנשים באנגלית עוקבים אחרייך? כן, אני שמה מנויים כי אין לי כוח לקרוא את השם של אנגלית. איפה ליאור? אודל, תודה שאת עוקבת אחריי. אם לא קראתי את השם נכון, מצטערת, אבל אני עוקבת אחרייך. זהו, שירה מלכה, תודה רבה, גם לך. איפה אני בדיוק? די. טוב, תודה רבה לטליה, ממש תודה שאת עוקבת אחריי. רועי, תודה רבה. רויטל, תודה לך על זה שאת עוקבת אחריי, שמתי עוקב. ומישהו שחור, תודה שעקבת אחריי, שמתי עוקב גם לך. ועכשיו בוא נמשיך. ומישהי מרובלוקס, תודה שאת עוקבת אחריי, תודה וביוש.